הגעתי למקום הזה של עומק הקשר כי מאוד בלט לי הגישה החיובית לחיים, העין הטובה, הנעימות והעדינות שהדברים נעשים. ורציתי שזה יהיה המשך טבעי וישיר לעולם התורה, ולא משהו שיושב על תכנים וגישות אחרות. אני מרגיש שהקורס באמת נתן לי גם ביכולת ההקשבה העצמית שלי ויכולת השיח הפנימי שלי עם עצמי יותר מודעות ויותר דיוק ויותר יכולת לקדם את עצמי למקומות שאני רוצה להיות בהם, וגם ביכולת באמת להיות עם מתאמן מהמקום שבו נמצא כרגע, בקושי, בבוץ, במורכבות, ללכת איתו כשהוא זה שמוביל, הוא זה שבעצם מפלס את הדרך, ועם זאת יש לי נוכחות משמעותית ונוכחות שבאמת נותנת אותו את האופק, את האמון ואת ההכוונה הפרטנית לאן הוא הולך ואיך הוא הולך. מי שמתלבט אני מציע לו לקפוץ למים. אני חושב שזה דברים כשאתה לא בפנים אתה לא מכיר אותם ולא יודע, מבחוץ זה לא נראה אותו דבר. אני חושב שאדם שנכנס ללמוד את זה ומתאמן ומתנסה, מכיר דברים שהוא לא הכיר לפני זה. בעולם היומיומי שלנו, פחות משנה באיזה תחום אנחנו עוסקים, אנחנו לא נמצאים במקום הזה, זה מקום שהוא באמת פותח אופקים חדשים. כדאי לטעום, להתנסות ולראות את הטוב שיש בזה. אני חושב שיש חשיבות גדולה לגברים להצטרף ללימודים של עומק הקשר. אני חושב שיש הרבה מאוד בחורים שנמצאים בשלבים שונים, לפני פגישות, תוך כדי פגישות, לפני שהכל עדיין ורוד, או גם במקומות שכבר רואים ככה מורכבות וחששות, שבאמת מחפשים את השיח הזה. מחפשים את השיח הזה עם עצמם, מחפשים את השיח הזה עם הבנות, מחפשים את השיח הזה בסופו של דבר בזוגיות שלהם, וככל שאנחנו נוכל לעזור להם יותר ולהביא יותר את השיח העמוק יותר, המודע יותר, האיכותי יותר לבחורים, הם יכולים לבנות בתים יותר בריאים. עם ישראל זקוק לזה.